אמא יקרה, אני סמדר שחם, גננת מוסמכת, מטפלת רגשית בילדים ומדריכת הורים. את מוסיקן פתחתי לאמהות אשר בחרו להעניק לתינוק שלהן חינוך ביתי בשנים הראשונות לחייו. מתוך היכרות אישית, אני מבינה את הצורך שלכן לפגוש אמהות אחרות באותו הסטטוס, ולהפגיש את התינוק שלכן עם תינוקות אחרים, ולהיות באינטראקציה חברתית מועילה לכן ולתינוק שלכן. מוסיקן הוא גן עם אמא, לאמהות ותינוקות. במוסיקן מרחב פעילות מותאם לגיל הילדים, פעילות דידקטית, ג'ימבורי, מפגשי מוזיקה בתנועה, סיפורים, פעילות ביצירה, וכל אלה כמובן בקבוצות גיל תואמות. דמייני את עצמך, פעם בשבוע, ביום קבוע ששריינת לעצמך, את מגיעה ליום פינוק וכיף יחד עם תינוקך. את לא צריכה לדאוג לארוחת בוקר ולבזבז על זה זמן ואנרגיה. אנחנו כאן נדאג לארוחת בוקר מזינה ומשותפת לכל האמהות והתינוקות. וזה עוד לא הכל. כמדריכת הורים וגננת מנוסה, הרבה מאוד שנים, החלטתי ליצור מעגל שיח, שם תוכלו לשתף, להתייעץ ולקבל ממני הדרכת הורים. כל זאת באווירה אינטימית ומשפחתית. של עד 10 אמהות בלבד. אז אם את רוצה להיות חלק מהמשפחה המדהימה הזאת שנקראת מוסיקן, את מוזמנת להיכנס לקישור ולהקליק לן, ואני אחזור אלייך בהקדם.